שלום. טוב, אנחנו באותו עניין. אז שלום לכולם, אני אבישי גרופר, אני קרדיולוג מהמכון לספיקה בתל השומר. והאתגר שלי הוא ללמד אתכם כל מה שאתם צריכים לדעת על השתלות לב, ואני מניח שבשביל רובכם זה פעם ראשונה או החשיפה העיקרית להשתלות לב, כי תחום של השתלות לב הוא באמת נישה מאוד ספציפית בקרדיולוגיה, רק במרכזים שמתעסקים בהשתלות, אבל אני כן אנסה לשכנע אתכם למה התחום הזה הוא רלוונטי לא רק בשביל המבחן אלא לכל קרדיולוג שלא מתעסק ספציפית בהשתלות לב. אז קודם כל, כשאנחנו מדברים על השתלות לב, אנחנו מחלקים את הגישה להשתלות לב לשתיים. והחלק הראשון, שהוא רלוונטי לכל קרדיולוג, ולאו דווקא קרדיולוג ספציפי להשתלות לב, זה ההכנה של החולה, להבין מי החולה שבכלל צריך להיות מועמד להשתלות לב, איך החולים ממתינים להשתלת לב, מה קורה תוך כדי השתלת לב, ו... החלק השני הוא באמת החלק היותר ספציפי של מעקב במושתלי לב. זה בדרך כלל מתבצע במרפאות ספציפיות של מעקב של מושתלי לב, אבל קודם כל זה אינפורמציה שחשוב לכל קרדיולוג לדעת, ומעבר לזה כן אתם יכולים להיפגש עם מושתלי לב בסטאפ כזה או אחר, וצריך לדעת מה הם מקבלים ומה המשמעות של זה. אז קודם כל, מבחינת הגישה להשתלות לב, השתלות לב עדיין כיום נחשב הטיפול הגולד סטנדרט לאי ספיקת לב מתקדמת. ואי ספיקת לב מתקדמת פר הגדרה, אנחנו מדברים על מטופלים סימפטומטיים תחת טיפול אופטימלי לאי ספיקת לב. וכשאנחנו מדברים על השתלות לב, הדבר העיקרי שמונע מהשתלות לב לגדול, וכמו שאנחנו רואים למשל בתחומים מכניים של קוצבים, של מסתמים, של אלווד, זה כי בהשתלות לב אנחנו תלויים בתרומות איברים. וככל שמספר תרומות האיברים, וזה משהו שמעבר להסברה אין לנו השפעה עליו, ככל שתרומות האיברים נשארות סטטיות, אז מספר השתלות הלב נשאר אותו דבר. ובאמת זאת הסיבה ש... יש הגבלה ויש כמובן קושי, כי במקביל לזה שמספר השתלות הלב נשאר סטטי, וזה אתם יכולים לראות מהרג'יסטרי הבינלאומי של השתלות לב בעולם, בעולם המערבי, אז אתם יכולים לראות בגדול שמשנות ה-90 ועד ימינו, מספר השתלות הלב בעולם כל שנה נשאר פחות או יותר סטטי. הגרף הזה מתאר השתלות של מבוגרים וילדים, אז הרושם שיש עלייה, איזושהי עלייה במספר השתלות נובעת בעיקר מהגדלה במספר השתלות של ילדים. באופן עקרוני במספר השתלות של מבוגרים בעולם, כמו שאתם רואים, אין כמעט שינוי, כשבמקביל, כמו שאתם רואים יום-יום, יש עלייה משמעותית במספר מטופלי אי ספיקת לב שצריכים השתלות לב. אז באמת, מתי אנחנו צריכים לחשוב על השתלות לב ומה האינדיקציה בכלל? אז כשאנחנו מדברים על אי ספיקת לב, ובסופו של דבר כמובן השתלת לב היא הטיפול הדפיניטיבי לאי ספיקת לב, אנחנו מדברים עדיין על פרוגנוזה ירודה מאוד של מטופלי אי ספיקת לב, למרות כל ההתקדמויות הרפואיות ששמעתם הבוקר, ואנחנו מדברים בגדול על פרוגנוזה של 50% תוך 5 שנים מהבחנה. כמובן שאנחנו כוללים בזה את כל סוגי האי ספיקה ובכל הדרגות הקליניות. לא נעשה אף פעם randomized trial בין השתלה ללא השתלה. מה שכן נעשה זה randomized trial בדור הראשון של מכשירי האלווד, ואני מתמקד בעבודה הזאת שנקראת הרימג' טרייל, לא בתחום של האלווד, אלא דווקא בתחום בזרוע השנייה של האי ספיקת לב. אז זה נכון שהמחקר הזה התבצע בסוף שנות ה-90, והטיפול התרופתי לאי ספיקת לב שהיה אז הוא פחות מהטיפול התרופתי שקיים היום, ועדיין במחקר הזה נכללו דרך אגב מטופלי אי ספיקה עם פונקשן קלאס 4, שלא היו מועמדים להשתלת לב, והתוחלת החיים שלהם הייתה 25% לשנה ו-8% לשנתיים. אז עם כל השיפורים בתרופות ובמכשירים שיש לנו לאי ספיקת לב, עדיין אנחנו מדברים על פרוגנוזה גרועה מאוד של אי ספיקת לב מתקדמת רק על טיפול תרופתי.
אוקיי, ואין ספק, ומזה גם נובע הגישה להשתלות לב. ברגע שאנחנו משפרים את הסורווייבל משמעותית יותר מזה, אז זאת הסיבה שהשתלות לב הם הגולד סטנדרט לטיפול. אבל איך אנחנו מעריכים באמת מי המטופל לספיקת לב שצריך השתלת לב? אז הדבר הכי חשוב זה שאנחנו רוצים לשפר לו את הפרוגנוזה. והשאלה העיקרית זה איך אנחנו מעריכים את הפרוגנוזה שלו ומתי אנחנו קובעים שהפרוגנוזה של המטופל היא ירודה מספיק בשביל להתחיל לחשוב על השתלת לב. אז המדד העיקרי שאנחנו מתייחסים אליו הוא המדד של תצרוכת חמצן מרבית במאמץ, וזה אינפורמציה שאנחנו מקבלים במבחן מאמץ משולב של לב ריאה, Cardiopulmonary Exercise Test. המדד בבדיקה הזאת נקרא Peak VO2, וזה המדד שנותן לנו אינפורמציה אובייקטיבית על הדרגה התפקודית של המטופל, וזה המדד שבמחקרים גם הראה קורלציה בין המדד הזה לפרוגנוזה של מטופלי האי ספיקה. אז כשאנחנו מדברים על המדד הזה של ה-Peak VO2, אנחנו מדברים על Peak VO2 שהוא נמוך בין 12 ל-14. מעבר לזה אנחנו גם מקבלים תקנון של המדד הזה לגיל, ואנחנו מדברים על ירידה של מתחת ל-50% מהפרדיקטד. אז ברגע שהמטופל הוא באמת סימפטומטי עד דרגה כזאת, וכדי להחליט את זה המטופל צריך לעשות מבחן מאמץ לב ריאה, זה האינפורמציה שאנחנו משתמשים. אז כשאנחנו מדברים על אינדיקציות של כל טיפול רפואי, בטח בקרדיולוגיה, אנחנו הולכים דבר ראשון לגיידליינס. אני בטוח שאתם כבר יודעים לשנן את הגיידליינס בכל תחום בקרדיולוגיה, אז בתחום של ההשתלות, הגיידליינס הם הרבה הרבה פחות עוזרים לנו בתחום של ההשתלות. קודם כל בגיידליינס של אי ספיקה ההשתלות הם בערך פסקה וחצי, אבל זאת האינדיקציה לחשוב על השתלת לב במטופל עם אי ספיקת לב. אז מה שהגיידליינס אומרים, זה שאנחנו צריכים לחשוב, או האינדיקציה להשתלת לב, זה במטופל End Stage Heart Failure עם Severe Symptoms ו-Poor Prognosis, שאין שום אלטרנטיבה נוספת מעבר למה שהוא מקבל עכשיו. המטופל צריך להיות motivated ו-well informed, emotionally stable, capable of complying with the intensive treatment requiring post-operative. אוקיי, שימו לב, זה כל האינדיקציות להשתלת לב. לא מדובר פה על האתיולוגיה, ולא מדובר פה על ejection fraction, ולא מדובר על New York Heart Association או Intermax class, שום דבר. אוקיי? ולא סתם האינדיקציות הן כאלה כלליות ופחות ספציפיות, כי בתוך הסל הזה נכנס בעצם המצב של המטופל, המצב הקליני שלו, שמיצינו כל מה שאפשר ועדיין המטופל ממשיך להידרדר. אם אנחנו כן רוצים להסתכל על אינדיקציות ספציפיות, מתי אנחנו חושבים על זה, אז כמובן אנחנו מדברים על מטופל שהוא בקרדיוג'ניק שוק וצריך איזושהי תמיכה כרונית או של אינוטרופים או של איזשהו אסיסט דיווייס, מטופל שהוא בפונקשנל קלאס 4, רפרקטורי לכל טיפול רפואי, מטופל שיש לו אינטרקטבל סביר אנג'יינה, שאין לנו שום אפשרות לטפל בפרוצדורה אחרת כדי להקל על האנג'יינה שלו, מטופל שיש בו, יש לו אינטרקטבל לייף פרטנינג אריתמיה, וגם לא אבלציה ולא טיפול תרופתי יכולים, מצליחים למנוע ולטפל בהפרעות קצב האלה, וקבוצה שהופכת להיות יותר ויותר גדולה עם השנים, אנשים עם congenital heart disease שמגיעים לגיל מסוים עם אי ספיקת לב רפרקטורית לטיפול תרופתי שצריכים איזושהי אופציה טיפולית אחרת. מה שכן הרבה יותר מפורט בגיידליין זה הקונטראינדיקציות, וכאן יש רשימה ארוכה מאוד של קונטראינדיקציות מי המטופל שלא יכול להיות מועמד להשתלת לב. נעבור ספציפית על כמה מהקונטראינדיקציות החשובות. מה שחשוב בקונטראינדיקציות האלה שהן בעצם מתחלקות לשתי קבוצות. הקבוצה הראשונה זה הקונטראינדיקציה הפיזיולוגית. זה משהו שדומה קצת למה שטל הזכיר מקודם לגבי האלווד, וזה תנגודת ריאתית גבוהה, לא הפיכה. למה זה חשוב? זה חשוב בגלל שאם אנחנו משתילים לב בריא לבן אדם שיש לו תנגודת ריאתית גבוהה, אז צד ימין של הלב, תנגודת ריאתית גבוהה מבחינת אי ספיקת לב, אנחנו מדברים על PVR שהוא גדול משישה Wood Units, בצנתור ימני, והסיבה שזאת הקונטראינדיקציה זה בגלל שאם נשתיל לב בריא לבן אדם עם תנגודת ריאתית גבוהה, חדר ימין החדש עומד, מתמודד מול
תנגודת גבוהה, וחדר ימין קורס זמן קצר מההשתלה. לפעמים המטופלים האלה לא יכולים לצאת מחדר הניתוח בגלל זה, כי חדר ימין חולם מתמודד מול הלחץ הזה לאורך זמן. החדר ימין הבריא שאנחנו משתילים עכשיו בבת אחת נתקל בתנגודת גבוהה והוא לא מצליח להתמודד עם זה. אז כדי להחליט אם מטופל יכול או לא יכול להיות מועמד להשתלת לב, אחת הבדיקות הראשונות זה לעשות צנתור ימני ולערך את התנגודת הריאתית. כמו שאמרתי, מעל 6 זה תנגודת ריאתית שהיא קונטרה אינדיקציה להשתלה. אנחנו יכולים לחשב גם TPG, שזה ההפרש בין הלחץ הריאתי ללחץ היתד בעלייה שמאלית, מעל 15. ומה שחשוב זה לבדוק בצנתור הימני אם התנגודת הריאתית הזאת היא הפיכה. כי אם התנגודת הריאתית הזאת היא הפיכה ואנחנו מצליחים להוריד אותה בצנתור ימני עם כל מיני מניפולציות, זה אומר שעדיין יש סיכוי להביא את המטופל הזה להשתלת לב. כדי להביא אותו להשתלת לב אנחנו צריכים לשמור על תנגודת ריאתית נמוכה, בשביל שהוא לא יגיע להשתלת לב עם תנגודת גבוהה. ואחת האפשרויות שיש לנו זה לתת למטופל הזה טיפול כרוני בתרופות אינוטרופיות כמו מילרינון או דובוטמין, שיכולות לשמור, להוריד את התנגודת הריאתית. אני יכול להגיד לכם שזה לא טיפול אפקטיבי לאורך זמן, ואם אנחנו מדברים על משך ארוך של המתנה להשתלת לב, אז התרופות האלה הן פחות יעילות עם הזמן המטופל מעלה בהדרגה את התנגודת הריאתית שלו. והטיפול הטוב ביותר כדי להוריד את התנגודת הריאתית ולשמור עליה נמוכה לאורך זמן עד ההשתלה זה אלוון. והרבה פעמים אם יש מועמד או מישהו שעובר הערכה להשתלת לב עם תנגודת ריאתית גבוהה, אנחנו משתילים אלוון בכוונה בשלב הזה כדי להוריד את התנגודת הריאתית ולשמור עליה נמוכה בשביל להביא אותו להשתלה עם תנגודת ריאתית מתאימה. ולשמחתנו אצל רוב החולים האלה התנגודת היא עדיין הפיכה לפחות בשלבים הראשונים. אם אנחנו מצליחים להוריד אותה בצנתור מתחת ל-4, זה אומר שעדיין המטופל הזה יכול להיות מועמד להשתלת לב. אז זאת הקונטרה אינדיקציה העיקרית מבחינה פיזיולוגית של הלב והריאות. הקונטרה אינדיקציות האחרות מתייחסות לטיפול התרופתי שהמטופל יקבל אחרי ההשתלה. נדבר אחר כך על התרופות שאנחנו נותנים להם אחרי השתלה, אבל באופן עקרוני, כשאנחנו מכניסים איבר זר לגוף, מערכת החיסון שלנו מזהה אותו כאיבר זר ותוקפת אותו. והסכנה העיקרית זה שמערכת החיסון של המושתל תתקוף את הלב המושתל ותגרום לכשל שלו, ולכן המטופלים מקבלים טיפול מונע דחייה, בעצם מדכא את מערכת החיסון מרגע השתלה לכל החיים שלהם, ולטיפול הזה יש משמעות. כי הטיפול הזה, ברגע שאנחנו פוגעים במערכת החיסון או מפחיתים את הפעילות שלה, אנחנו מעלים משמעותית את הסיכון של המטופלים האלה לסרטן. אז כמובן שאם למטופל יש איזשהו סרטן פעיל, זה קונטרה אינדיקציה מוחלטת להשתלת לב. ומעבר לזה, אנחנו גם עושים סקרינינג מאוד מאוד רחב כדי לשלול שיש למטופל איזשהו שלבים מוקדמים מאוד של סרטן, כי אם יש איזה שהם שלבים ראשונים כאלה ולא גילינו את זה לפני השתלה, ברגע שהמטופל יקבל טיפול מונע דחייה, הסרטן יתפרץ בצורה מאוד מהירה. עכשיו, מה לגבי היסטוריה של סרטן? אז כדי שהמטופל יהיה מועמד להשתלת לב, הוא צריך להיות נקי מסרטן לפחות 5 שנים. עכשיו, מה קורה אם למטופל, למשל אישה שהיה לה סרטן שד, והיא כבר נניח 3 שנים... בלי אישנות של המחלה, עדיין מבחינת ההגדרות היא לא יכולה להיות מועמדת להשתלת לב. מצד שני, אין קונטרה אינדיקציה באלווד לשים אלווד למטופלים כאלה, וזה עוד סיבה לשקול אלווד במטופלים האלה בשביל לפחות לתת להם את משך הזמן עד שאנחנו בטוחים שהסרטן לא חוזר. שאלה? אז תראו, אז תכף נדבר על הסיבוכים אחרי השתלה, אבל למטופלים האלה יש אחוז גבוה יותר מהאוכלוסייה של סרטן. סרטן עור הוא חלק מהסוגים הנפוצים של הסרטן, ודווקא לא מלנומה, דווקא BCC יש להם יותר. אז המטופלים האלה עוברים סקרינינג מאוד מאוד ספציפי של רופא עור לפני ההשתלה, בשביל לוודא שאין נגעים טרום אמירים, ואחרי ההשתלה הם במעקב מאוד הדוק אצל רופא עור, כדי לנסות ולזהות נגעים כאלה אם יש בשלב מוקדם.
אם זה היה נגע, זה תלוי אם זה נגע בודד או לא נגע בודד, אם זה היה קיור, אנחנו כן רוצים לוודא שאין להם הישנות של סרטן עור. סרטן עור ספציפית זה סיכון מאוד גבוה אחרי השתלת לב. אז כן, זה נכנס להגדרות של המליגנסי, זאת אומרת, אם זה מישהו בשנה האחרונה שהיה לו מלנומה, אז בטח שאנחנו נרצה לחכות, לעקוב ולחכות. הדבר השני, ברגע שאנחנו מדקים את מערכת החיסון, זה מבחינת הזיהומים. כמובן שיש סיכון גבוה יותר להתפרצות של זיהומים. כמובן שמישהו שיש לו זיהום פעיל, זה קונטרה אינדיקציה מוחלטת לעשות השתלת לב. לגבי זיהומים כרוניים, אז לגבי HIV והפטיטיס, פעם זה היה קונטרה אינדיקציה, מישהו שהוא נסע של HIV והפטיטיס, בעיקר C, אבל גם B, פעם זה היה קונטרה אינדיקציה, היום עם הטיפולים האנטיווירליים זה כבר לא קונטרה אינדיקציה, ואנחנו יכולים להשתיל למטופלים האלה ולאזן את הטיפול האנטיווירלי שלהם עם הטיפול מונע הדחייה אחרי. נקודות אחרות שהן קונטרה אינדיקציות יחסיות. אז קודם כל מבחינת גיל. אז גיל היה פעם קונטרה אינדיקציה מוחלטת, היה סף של גיל 65, שמעליו לא הייתה השתלה, אי אפשר היה להיות מועמד להשתלה, הגיל הוא כבר לא קונטרה אינדיקציה בישראל לפחות מבחינת השתלה, ויש אנשים מועמדים להשתלה מעל גיל 65, כמובן שכשמישהו הוא מעל גיל 65, אז צריך מבחינה גופנית שהוא יהיה במצב טוב, מבחינת מחלות הרקע שלו יהיו יותר מדי מחלות רקע, אבל הגיל הוא לא קונטרה אינדיקציה. סכרת היא לא קונטרה אינדיקציה מוחלטת, אבל סיבוכי סכרת ובעיקר PVD וכמובן ספיקת כליות מתקדמת, נוירופתיה, זה יכול להיות קונטרה אינדיקציה יחסית לפחות, זה תלוי כמובן בחומרת הסיבוכים. מחלת ריאות, אז עוד פעם, לא קונטרה אינדיקציה מוחלטת, אבל קודם כל המטופלים האלה צריכים לעבור ניתוח השתלה, ואנחנו צריכים שמבחינה ריאתית הם יוכלו לעבור את זה. וחוץ מזה, וזאת אחת הסיבות שאנחנו עושים את המבחן מאמץ המשולב לב ריאה, בשביל לראות באמת עד כמה המטופל מוגבל בפעילות שלו בגלל ספציפית מחלת הלב ולא מחלת ריאות. ברור שאם נשתיל לב למישהו שעיקר ההגבלה שלו זה מחלת ריאות כרונית, אז לא פתרנו לו את הבעיה. אז כמובן שאנחנו רוצים לדעת את זה לפני השתלה. מורביד אובסיטי, אז יש לא מעט עבודות שמראות שהפרוגנוזה של מושתלי לב עם BMI מעל 35 היא משמעותית נמוכה יותר, ולכן הסף הזה של BMI מעל 35 הוא קונטרה אינדיקציה למועמדות להשתלת לב. בארץ אנחנו לא נתקלים בבעיה הזאת יותר מדי, אבל האמת היא שלאחרונה יותר. זה עוד דוגמה לאנשים שאנחנו מעדיפים לשים להם אלווד ולראות איך הם משתפרים ומצליחים אולי לחזור לפעילות גופנית ולרדת במשקל לפני שאנחנו רושמים אותם ברשימת המתנה להשתלת לב. עוד כמה קונטרה אינדיקציות יחסיות, כמו שטל הזכיר לגבי האלווד, גם לגבי השתלת לב, הערכה פסיכוסוציאלית הוא חלק בלתי נפרד מהערכה של חולה לפני השתלה. החולים האלה צריכים קודם כל להראות לנו שהם באמת מבינים את חומרת המחלה שלהם, שהם מוכנים לקחת על עצמם את כל תהליך ההמתנה מאוד מאוד ארוך, ואחר כך כמובן כל תהליך המעקב והטיפול בשתל אחרי השתלה. הם צריכים איזושהי מערכת תמיכה סביבם או משפחה או חברים בשביל לעזור להם לעבור את התקופה הזאת. הם צריכים להראות לנו שהם compliant עם הטיפול התרופתי. כמובן שמטופל שמאשן או מטופל שצורך אלכוהול, בטח סמים, זה קונטרה אינדיקציה לרשום מישהו להשתלת לב. אנחנו רוצים מישהו שמראה נכונות והבנה לטפל בעצמו. המטופל צריך להיות ללא אישון לפחות כמה חודשים בשביל שבאמת אפשר יהיה לרשום אותו בצורה פעילה ברשימת המתנה. אז אחרי שעברתי על כל הדברים האלה, זאת בעצם הרשימה הארוכה מאוד של כל בדיקות הסקרינינג שכל מטופל צריך לעשות לפני שהוא בכלל נרשם ברשימת המתנה להשתלת לב. צריך להבין שברגע שהמטופל נרשם ברשימת המתנה, מעשית, הוא יכול לקבל השתלת לב באותו רגע. ולכן זה לא שאנחנו רושמים אותו ברשימה ואז עושים את הבדיקות, הוא חייב לסיים את כל הבדיקות האלה לפני שהוא בכלל נרשם ברשימה. הרשימה הזאת היא רשימה מאוד ארוכה, אם אנחנו עושים אותה בצורה אמבולטורית היא לוקחת הרבה מאוד זמן, גם אם אנחנו מנסים לעשות אותה בבית חולים היא לוקחת לא מעט זמן, ולכן חשוב לזהות את המטופלים האלה מספיק מוקדם בשביל באמת להתחיל את הערכה ולהשלים אותה בזמן. יש פה
הערכה קרדיאלית, כמו שדיברתי, יש פה את כל הערכה של לחפש ממאירויות, למשל בדיקה גניקולוגית אצל נשים עם ממוגרפיה, בדיקות קולונוסקופיה לפי הגיל, בדיקות אור, בדיקות ריאות, הערכה פסיכוסוציאלית וכל הערכה הסרולוגית. כמובן שהמטופלים גם צריכים להיות מחוסנים כמו שצריך, חלק מהחיסונים האלה הם חיסונים חיים מוחלשים, וכמובן שהמטופל לא יכול לקבל את החיסון הזה אחרי שהוא מושתל. אז אנחנו משתדלים לפחות להשלים עד כמה שאפשר את החיסונים האלה לפני. הייתה שאלה? לא. אוקיי. אז עכשיו המטופל עבר את כל זה, עבר את הערכה, אנחנו חושבים שהוא צריך להיות מועמד להשתלה, הוא סיים את כל הבדיקות והוא נרשם ברשימה. אז איך נראית הרשימת המתנה להשתלת לב? אז ברשימת המתנה להשתלת לב יש כמה דרגות של דחיפות. הדרגה הראשונה, מה שנקרא סטטוס 1, סטטוס 1, זה מטופלים שהם בדרגת דחיפות הגבוהה ביותר, מטופלים שקלינית צריכים השתלת לב בזמן הקרוב ביותר האפשרי. כמובן שאנחנו מדברים על מטופלים שהם בשוק, שהם מונשמים, שיש להם איזושהי תמיכה מכנית של אינטראוטיק בלון, או טוטל ארטיפישל הארט, או אקמו, או אלווד, תכף אני אתייחס לזה, מטופלים שיש להם אינטרקטבל אריתמיה, שצריכים השתלת לב בהקדם. הדרגה השנייה זה סטטוס 2. סטטוס 2 זה בעצם כל המטופלים שהם לא בסטטוס 1. מטופל שהאי ספיקת לב שלו מתקדמת, שאנחנו חושבים שהוא צריך כבר השתלת לב, שהוא עשה מבחן לב ריאה עם VO2 Max מתחת ל-14, אבל שאין לו אף אחד מהקריטריונים שמכניסים אותו לסטטוס 1. כמו שאמרתי לכם כבר, רשימת ההמתנה הולכת וגדלה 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 כל שנה. היא כוללת כמה עשרות מטופלים בארץ, ובעצם מעשית, ברגע שיש תרומת לב, אז קודם כל בודקים את כל המטופלים, כל המועמדים בסטטוס 1, ורק אם אין אף אחד מתאים עוברים לסטטוס 2. מעשית, מי שנמצא בסטטוס 2, הסיכוי שלו לקבל השתלת לב הוא מאוד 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 קטן. ויש סטטוס שנקרא סטטוס 7. אם מישהו כבר רשום ברשימת ההמתנה, או בסטטוס 1 או בסטטוס 2, ופתאום קורה משהו, פתאום יש לו איזשהו זיהום פעיל, למשל, דלקת ריאות, לא יודע, משהו כזה, כמובן שבאותו זמן הוא לא יכול לעבור השתלת לב עד שלפחות הזיהום הזה לא עובר. סטטוס 7 זה בעצם שלב ההקפאה. הוא נשאר ברשימה, אנחנו מקפיאים את המועמדות שלו עד שהבעיה האקוטית הזאת חולפת, כן או לא. זה היה הפריוריטי ליסטינג בארץ עד לפני קצת יותר מחצי שנה. מה שקרה, וזה משהו שקיים כבר בעולם המערבי, בארצות הברית כבר כמה שנים, זה שיש לנו יותר ויותר ויותר מועמדים שמחכים להשתלת לב, ויותר ויותר בעיקר מועמדים שמחכים עם אלווד. ואז מה שעשינו זה בעצם הלכנו למה שהולך, מה שבעצם קורה בארצות הברית, וזה לחלק את סטטוס 1 לשני חלקים, סטטוס 1A וסטטוס 1B. סטטוס 1A זה כל החולים הדחופים, כמו שאמרתי מקודם, שהם מאושפזים בבית חולים, או עם תמיכה זמנית, או עם איזושהי בעיה בלתי נשלטת כמו של הפרעות לב. ארווד מבחינתנו הוא גם כן משהו שאנחנו לא יכולים לסמוך עליו כמו אלווד, או אם מישהו יש לו אלווד וסיבוכים מאלווד, דימומים, זיהומים, שהוא לא יוכל להחזיק מעמד עם האלווד לאורך זמן. סטטוס 1B זה בעצם קבוצה נפרדת שכוללת את מטופלי האלווד היציבים. אוקיי? כי אם יש מישהו עם אלווד שהוא יציב בבית, וכבר יש לנו הרבה כאלה בארץ, אז מבחינת הדחיפות הוא בדרגה קצת פחות דחופה ממטופלים מאושפזים שנמצאים בדרגה כזאת. אז בעצם לפני סטטוס 2 עכשיו נוספה עוד קבוצה. זה רק מקטין עוד יותר את הסיכוי לקבל השתלת לב בסטטוס 2, וזה גם מעריך את זמן ההמתנה של מטופלי אלווד שהם יציבים. עכשיו, מטופלי אלווד יציבים יכולים להיות בבית ולתפקד עם אורח חיים תקין לגמרי שנים ארוכות. בעצם מעשית, מה שקורה כשמישהו מקבל היום אלווד בישראל, זה שבאמת זמן ההמתנה הצפוי שלו, אלא אם כן יופיעו סיבוכים, הוא די ארוך. עד שתופיע השתלת לב, וזה כמו שטל הזכיר, לפעמים BTT יהפוך, Bridge to Transplant יהפוך לדסטיניישן, רק בגלל משך ההמתנה. זה מעלה מאוד הסיכויים של ה-BTT, כי אתה שם אותם רק אחרי שהם קומפיקים.
נכון. מצד שני, המכשירי אלווד החדשים הם משמעותית טובים יותר, איכות החיים טובה יותר, אם אנחנו מצליחים גם להפחית את הסיבוכים, אז מטופל, בטח מטופל צעיר, ותכף תראו מה המחיר של השתלת לב, זה לא שהשתלת לב הוא טיפול נטול סיבוכים. ולפעמים למטופלים צעירים, אני אגע בזה עוד מעט, שאני אדבר על, עוד מעט, על מה קורה אחרי השתלה, למה לפעמים עדיף לחכות עם אלווד קצת יותר. כן. אז סטטוס 2 זה אומר שמשום מה הם עדיין לא צריכים אלווד והם לא צריכים להיות מאושפזים. זאת אומרת, מה שקורה מעשית זה שאם מטופל בסטטוס 2 מתחיל להידרדר, בדרך כלל אם נתפוס אותו בזמן הוא יקבל אלווד. אבל מטופל סטטוס 2 זה מישהו שהוא בבית עם טיפול תרופתי פומי וזהו. מטופל כזה לא צריך להיות בדחיפות לפני מטופל עם אלווד. אוקיי, מה קורה כשיש כבר סוף סוף תרומה של השתלת לב בישראל? איך אנחנו בוחרים מי יקבל אותה? אז קודם כל, המשמעות היא כמובן דרגת הדחיפות הרפואית של המטופל שנמצא ברשימה. כמה זמן הוא נמצא ברשימה זה גם מרכיב חשוב. כמובן שאנחנו צריכים להתאים את סוג הדם. ועוד דבר שאנחנו מתייחסים אליו בתקופה האחרונה זה לנסות להתאים את המין בעיקר. יש עבודות שמראות שהפרוגנוזה של תרומה מאישה שהולכת לגבר, הפרוגנוזה אחרי השתלה היא משמעותית נמוכה יותר, ולכן אם זה תרומה מאישה אנחנו משתדלים לתת לאישה. גם רמת הנוגדנים של המטופל, ומבחינה גיאוגרפית ה-ischemic time, הזמן מהרגע שמוציאים את הלב מהתורם ועד שהוא צריך להיות פועם ועובד בלב של המושתל הוא 4 שעות. בישראל אין לנו כל כך את הבעיה הזאת, אנחנו יכולים תוך 4 שעות כמעט להביא את הלב מכל מקום, במדינות גדולות יותר זה בעיה גדולה יותר. אוקיי, אז עכשיו זה כל האינפורמציה שחשובה לפני השתלה, ואתם רואים שהיא רלוונטית לכולם, לא רק למי שמתעסק עם השתלות. מה קורה אחרי? אז קודם כל, הרג'יסטרי הבינלאומי שמדבר על השתלות לב נקרא ISHLT, זה International Society of Heart and Lung Transplantation. כל שנה הם מפרסמים דוח מעודכן של המרכזים העולמיים שמכניסים את הנתונים שלהם למרכז הזה. והדבר הראשון שהכי מעניין אותנו זה מה ה-outcome, מה הפרוגנוזה של מושתלי לב. אז קודם כל, ללב המושתל יש אורך חיים. זאת אומרת, לב מושתל לא חי לנצח. לפעמים חי פחות מאורך החיים של המטופל. אתם רואים שהצבעים משתנים לפי הדור, וזה תלוי קצת בתרופות נוגדות הדחייה שהשתפרו עם הזמן, אבל באופן עקרוני, הפרוגנוזה הממוצעת של מושתל לב נעה בין 10 שנים לקראת 13 שנים בעידן הנוכחי. עדיין רחוק מאיזשהו טיפול מושלם שהיינו יכולים לדמיין לעצמנו. ולכן למשל אם יש מטופל צעיר בין 20 ומשהו 30 ומשהו שמקבל השתלת לב, יש סיכוי לא רע שהוא יצטרך השתלת לב נוספת במהלך החיים שלו. ולכן מישהו צעיר כזה, יש לנו דווקא אינטרס לנסות ולדחות את השתלת לב אם הוא מסתדר עם אלווד כמה שאפשר בשביל למנוע שתי השתלות. מה קובע את הפרוגנוזה של מושתלי לב? אז מה שקובע את הפרוגנוזה זה קודם כל באיזה מצב קליני הם הגיעו להשתלה. ברור שככל שהם הגיעו להשתלה במצב קשה יותר, הפרוגנוזה גרועה יותר. אם הם עברו ניתוחים נוספים, אם הם עברו הקרנות או כל מיני טיפולים, תרומות דם בעבר, זה פשוט מגדיל את הסיכון לפתח דחייה. עוד דבר שהוא מאוד חשוב וזה מתקשר למה שהזכרתי עד עכשיו וזה מתקשר להרצאה הקודמת, וזה נתונים מה-ISHLT מהעולם, אבל בישראל זה בדיוק אותו דבר. מספר האנשים שממתינים להשתלת לב עם אלווד הולך ועולה ככל שעוברים השנים. מדברים היום על מעל 50% מהאנשים שמחכים להשתלת לב ומחכים עם אלווד. זה גם מה שקורה בארץ. לגבי הפרוגנוזה אחרי השתלת לב לפי איך החולה ממתין להשתלה, אז אתם יכולים לראות שכל הצבעים שהולכים ביחד, וזה מטופלים שמטופלים עם אינוטרופים או עם כל סוג של אלווד, הפרוגנוזה אחרי השתלת לב היא מאוד דומה. הפרוגנוזה היא משמעותית גרועה יותר למטופל שמגיע להשתלת לב על אקמו.
אקמו מן הסתם זה אנחנו מדברים על מטופל שהוא בשוק, ואז אמרנו אחד המדדים החשובים זה איזה מצב קליני המטופל הגיע להשתלה, אבל מבחינת ההמתנה להשתלת לב עם אלווד או אינוטרופים, אז אין משמעות מבחינת הפרוגנוזה אחרי השתלה. מה עוד קובע את הפרוגנוזה? אז קודם כל מבחינת איכות השתל, אם נרצה, או פקטורים שקשורים בתורם. כמובן שהגיל של התורם, ככל שהוא מבוגר יותר, אז הפרוגנוזה גרועה יותר. איסקמיקטיים, הזכרתי, סימנים של היפרטרופיה ב-EKG של התורם, ופקטורים שקשורים במושתל, הזכרתי את ה-BMI, נוגדנים שמעלים את השכיחות לדחייה סכרת, דיאליזה לפני, וכמובן שככל שיש יותר דחיות אז הפרוגנוזה והאורך החיים של השתל יורד. אז בעצם כשאנחנו מדברים על סיבות של מוות אחרי השתלת לב, אנחנו מחלקים אותם לחמש סיבות עיקריות. הסיבה הראשונה זה graft failure, בעצם כשל של השתל, וזה יכול לקרות או מיידית אחרי בגלל דחייה, בעיקר בחודש הקרוב הראשון או בחודשים הראשונים. אנחנו מדברים על מה שנקרא cardiac allograft vasculopathy, זה בעצם מחלה קורונרית בלב המושתל, אבל זה מחלה קורונרית מיוחדת, היא לא נגרמת בגלל הטרשת שאנחנו מכירים, אלא בגלל פקטורים אימונולוגיים, ויש לזה השפעה גם לתרופות שהמטופלים מקבלים. זיהומים, בעיקר עוד פעם השכיחות הגבוהה יותר היא בשנה הראשונה, וממירויות כמו שהזכרתי מקודם. אם אנחנו, לפני זה, כשאנחנו מדברים על השתלת לב, או כשאתם שומעים על השתלת לב, אז הדבר העיקרי שאנחנו מפחדים אחרי השתלת הלב הוא, מה? דחייה. אוקיי, וזה באמת מה שהניע את כל הטיפול במושתלי לב בעשורים הקודמים. מאוד מאוד פחדו מדחייה, ובגלל הדחייה, בשביל למנוע דחייה, מה שעשו זה העמיסו על המטופלים האלה תרופות נוגדות דחייה, מדכאות את מערכת החיסון במינונים מאוד גבוהים. ואז מה שבעצם גילינו זה שהסיבות העיקריות שהמטופלים מתו, תראו שדחייה זה הצבע הצהוב, אוקיי? בעצם הסיבות העיקריות שהביאו למוות של המטופלים, הירוק זה הקשל של השתל, שזה משהו שקורה עם הזמן, אבל הצבעים האחרים, הסגול זה ממירויות, ממירויות נגרמות לא מהשתל אלא מהטיפול, הצבע התכלת זה זיהומים, זיהומים נגרמים לא מהשתל אלא מהטיפול, אוקיי? אי ספיקת כליות שגרם נגרמת מהטיפול, ואם אתם רוצים את זה בצורה אחרת, אז עוד פעם אתם יכולים לראות שמעבר לזה שככל שעובר הזמן הקשל של השתל הולך ועולה, הסיבות העיקריות שמובילות לתמותה של מושתלים זה דווקא הטיפול האימונוסופרסיבי ולא ההשתלה עצמה. וזה הוביל לשינוי לחלוטין של הגישה בטיפול במושתלי לב, ולנסות להפחית קצת את האינטנסיביות של הטיפול מונע הדחייה. אז אם אנחנו מדברים על הטיפול מונע הדחייה, ועל זה אני אעבור מאוד בקצרה, כי זה באמת ספציפי למעקב, אבל חשוב להבין את הקונספט. אז אנחנו, הסכנה העיקרית לדחייה היא בתקופה הראשונה אחרי השתלה. בעיקר בחודשים הראשונים, בשנה הראשונה, הסכנה לדחייה יורדת משמעותית אחרי שנה. ולכן הגישה לטיפול האימונוסופרסיבי הוא לתת טיפול אינטנסיבי בחודשים הראשונים, ועם הזמן להפחית את העוצמה של הטיפול, את המינון של הטיפול, כדי לנסות ולמנוע את הסיבוכים האחרים. מה שעוד אנחנו עושים, אנחנו לא משתמשים בתרופה אחת, אלא אנחנו משתמשים בשילוב של תרופות. זה נכון כמו דברים אחרים, ששילוב של התרופות הוא יותר יעיל ממינון גבוה של תרופה אחת. כשאנחנו מדברים על נוגד דחייה, אימונוסופרשן, אנחנו מדברים על אינדקשן, שזה כמובן טיפול מאוד אינטנסיבי סביב ההשתלה, ואחר כך הטיפול של המיינטננס. אז אם אנחנו מדברים על המיינטננס, אז אנחנו מדברים, כמו שאמרתי, על טיפול אינטנסיבי בחודשים הראשונים ואחר כך לרדת, ולנסות לתת כמה תרופות ביחד בשביל שכל אחת מהן תהיה במינון יותר נמוך. והמשפט האחרון פה, avoid over immunosuppression, מאוד מאוד חשוב, כי צריך להבין שלover immunosuppression יש מחיר, אוקיי? זה לא שאם אנחנו ניתן לחולה יותר מדי, אז רק עזרנו לו יותר מדחייה. ככל שניתן יותר מדי, אנחנו מגדילים משמעותית את הסיכון לסיבוכים. כמו שראיתם, הסיבוכים זה בעצם הבעיה העיקרית של המושתלים האלה.
אז בדרך כלל הטיפול נוגד דחייה כולל שלוש תרופות. תרופה ראשונה זה תרופה ממשפחת הקלצין יורין איניביטור, זה היה פעם ציקלוספורין, היום זה טקרולימוס פרוגרף. הקבוצה השנייה זה קבוצה של אנטי מטאבוליטים, פעם זה היה אזתיופרין, היום זה סלספט. והקבוצה השלישית זה קבוצה של סטרואידים. וקודם כל הדבר הראשון בגישה לנסות ולהפחית את הטיפול האימונוסופרסיבי זה, וזה משהו שמתרחש יותר ויותר בשנים האחרונות, זה לנסות, אנחנו מפחיתים את המינון של הסטרואידים כבר בחודשים הראשונים, אבל תמיד היו משאירים את החולים האלה על מינון נמוך של סטרואידים לכל החיים. זה משהו שאנחנו מנסים להיגמל ממנו, וכבר אחרי השנה הראשונה להפסיק את הסטרואידים לגמרי. זאת אומרת, להשאיר את המטופלים האלה רק על שתי התרופות הראשונות בלי סטרואידים. זה משהו שעוד לא מתבצע בהרבה מקומות בעולם, אבל זה משהו שהולך ותופס תאוצה. לא צריך לספר לכם על הסיבוכים של סטרואידים, ותדמיינו לקחת סטרואידים לכל החיים מגיל 40, יש את המחיר. לא, זאת אומרת ההחלטה על האינטנסיביות של הטיפול דווקא, אז האינטנסיביות של הטיפול נקבעת מהביופסיות, תכף אני אדבר על הביופסיות, אבל אם למטופל אין דחיות ואתה בביופסיה לא רואה שום דבר, אז אין סיבה. והדבר האחרון, יש קבוצה שלישית של תרופות במשפחת האמטור, איניביטור, סירולימוס ואווירולימוס, אתם מכירים את השמות האלה מהסטנטים, זה תרופות יש להם אפקט אימונוסופרסיב, והם בעצם הדור החדש של הטיפול מונע דחייה. אנחנו בהרבה מקרים מחליפים את הפרוגרף אחרי תקופה של כמה חודשים באחת התרופות האלה, תכף תראו למה. אז אם אנחנו מדברים על תופעות לוואי, אני לא אעבור פה עכשיו על כל תופעות הלוואי של כל תרופה, אבל צריך להבין שלכל תרופה ספציפית יש תופעות לוואי מאוד משמעותיות, שככל שהמטופל לוקח מינון יותר גבוה ומשך יותר גבוה זה מופיע. למשל, כשאנחנו מדברים על פרוגרף, אז פרוגרף משמעותית מעלה סיכון להתפתחות של סכרת, וזה סיבוך מאוד מאוד נפוץ ובעייתי במושתלים שמפתחים סכרת אחרי ההשתלה. עוד דבר זה שפרוגרף זה הסיבה העיקרית לאי ספיקת כליות אחרי השתלת לב, ומטופלים שלוקחים פרוגרף לאורך זמן ובמינון גבוה מפתחים אי ספיקת כליות. זה סיבוך מאוד משמעותי. כשאנחנו מדברים על סלספט, אז סלספט זה בעיקר מיאלוספרשן, בעיקר לויקופניה וסימפטומים גסטרואינטסטינליים. ולמה אנחנו בעצם רוצים להחליף את הפרוגרף בסירולימוס או באברולימוס? קודם כל, כי העבודות מראות שטיפול, שהחלפת פרוגרף בתרופות האלה מפחית את הסיכון של הפגיעה הכלייתית, מפחית את ההתפתחות של הקרדיאק אלוגרט וסקולופתי, שהוא אחד הסיבוכים הקשים שאין לנו איך לטפל בהם אחרי השתלה, ומפחית שכיחות של סרטן, בעיקר סרטן עור. מבחינת האפקט האימיונוסופרסיבי, עדיין התרופות האלה יותר חלשות מפרוגרף, ולכן אחרי השתלה אנחנו מתחילים עם פרוגרף, לא מתחילים איתן, אבל אחרי חצי שנה עד שנה אנחנו בהחלט משתדלים להוריד בהדרגה את הפרוגרף ולהתחיל את התרופות האלה, להפסיק אותה. גם לתרופות האלה יש תופעות לוואי, אז גם איתם אנחנו מאוד נזרים, אבל עדיין מבחינת אפקט הפרופיל של תופעות הלוואי הוא עדיף. אז מה אנחנו עושים אחרי השתלת לב? אנחנו כמובן עוקבים אחרי המושתלים האלה בצורה מאוד צמודה, קודם כל בשביל לאזן את הטיפול. לפרוגרף ולסירולימוס אנחנו יכולים לבדוק את הרמות בשביל לאזן את המנה. אנחנו כמובן עושים בדיקות אקו בשביל לראות את תפקוד השתל, ועושים ביופסיות בשביל לזהות או לא לזהות דחייה. למה אנחנו צריכים את הביופסיות? כי צריך לזכור שהלבבות המושתלים האלה לא מעוצבבים. ולכן, בשביל שקלינית נגלה דחייה, זה אומר שהדחייה היא כבר בשלב מאוד מתקדם שפוגעת בשתל, ואנחנו רוצים לזהות את הדחייה בשלב מוקדם הרבה יותר, ולכן החולים עוברים פרוטוקול מסודר של ביופסיות, בעיקר בשנה הראשונה, ולפי הביופסיות אנחנו מזהים, יש לנו גריידינג גם של דחייה תאית וגם של דחייה הומורלית. ברור שאם אנחנו כן מזהים דחייה, אנחנו מדברים בעיקר על דרגה 2 ומעלה, אז אנחנו צריכים להעלות את המינון של התרופות האימונוסופרסיביות. מה שמאוד חשוב, וזה אולי הנקודה האחרונה, קודם כל אני מקווה שאתם מבינים למה זה כל כך מורכב, ולמה אנחנו לא רושמים להשתלת לב כל מטופל שהאיג'קשן פרקשן שלו הוא 20 ומטה. אוקיי? הרבה פעמים עם הטיפול התרופתי
שיש היום עם פעילות גופנית, עם איזושהי תמיכה מכשירנית, המטופל יכול להיות באיכות חיים טובה לא פחות מהשתלת לב. ועוד דבר, וזה מתקשר למה שהתחלתי איתו, המבחן מאמץ המשולב לב ריאה והוויוטומקס. מושתלי לב, קודם כל אתם רואים איזה בעיות הם מתמודדים אחרי השתלה, זה לא שאתה שם לב בריא והבן אדם הופך להיות בריא. מעבר לזה, גם מבחינת היכולת המאמץ שלהם, בעיקר בגלל שהלב המושתל הוא לא מעוצבב, אז אתם יכולים לראות שעבודות שונות שבדקו את מבחן מאמץ לב ריאה אחרי השתלת לב, הפיק ויוטו הממוצע של המטופלים האלה הוא סביב 17. אוקיי? זאת אומרת, לחלוטין רחוק מבן אדם בריא. ולכן אם יש לי מטופל לאי ספיקת לב, עם ejection fraction 20, שעל טיפול תרופתי אופטימלי, מצליח לעשות מבחן מאמץ עם VO2 16-17, השתלת לב לאו דווקא תשפר את איכות החיים שלו ואת יכולת המאמץ. ולכן אנחנו צריכים לחשוב מעבר לזה שבאמת הפער בין מספר הממתינים למספר ההשתלות הולך וגדל כל הזמן. מספר ההשתלות, לא הראיתי לכם את המספרים מהארץ, אבל הגרף של הארץ נראה בדיוק אותו דבר מבחינת השתלות לב. למרות כל הרעש התקשורתי וכל פעם כשיש השתלה מפרסמים את זה בכל כלי התקשורת, כמות השתלות הלב בישראל לא השתנתה בכלל בשנים האחרונות. אוקיי? כמות השתלות הלב הממוצעת בישראל, סתם שתקבלו מושג, זה בין 15 ל-20 השתלות בשנה. וכמות הממתינים משמעותית הולכת ועולה. אז אנחנו צריכים באמת, קודם כל, לנסות ולטפל עד כמה שאפשר במטופלי אי ספיקת לב בכל הכלים שיש לנו לפני, ולחשוב טוב לפני שאנחנו באמת חושבים על האופציה הזאת. אם כן, אין ספק שזה עדיין האופציה הטובה ביותר שקיימת למטופלים האלה. בהצלחה.